ההיסטוריה היא לא רק זיכרון רחוק מתוך ספר, היא סיפור חי ובועט, וכולנו חלק ממנו. כל דור כותב פרק משלו, לכל יישוב שורה משלו, לכל תושב אות משלו, וביחד כולנו כותבים את הסיפור של מדינת ישראל. בסרטון הזה השתמשנו בטכנולוגיה חדשה כדי לספר את הסיפורים הישנים. בעזרת כלי בינה מלאכותית הכנסנו חיים חדשים לרגעים שקפאו בזמן. כך נוכל לראות כיצד תמונות מהעבר נצבעות מחדש וחוזרות לחיים בשביל לספר את סיפורנו לדור הבא. רבותיי, ההיסטוריה נמשכת. כאן, בלב הגוש, עומד האלון הבודד, וכאן הסיפור שלנו מתחיל. שנים הוא עמד כאן כשומר נאמן, חיכה לבניו שישובו. 19 שנה של ניתוק עברו בציפייה. והיום הוא עומד בשער היישוב שלנו, ופותח פרק של שיבה ושל תקומה. עדות חיה שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. תראו את הרי יהודה. כאן, בין הסלעים, הטרשים והרוחות המנשבות, התחלנו לכתוב פרק משמעותי בסיפור שלנו. פרק שנכתב בתחילתו על ידי חלוצי הישיבה. למד בתשרי תש"ל. תחת שמי סוף הקיץ הונחה אבן הפינה, בדיוק במקום שבו ניצב היום שער היישוב. בנחישות ובאמונה גדולה התכנסו כאן מנהיגי המדינה, שרים ורבנים, סגן ראש הממשלה יגאל אלון, ולצידו מושקו, החולם והבונה, וחנן פורת, שבישר בקולו את חזרת הבנים הביתה. בעקבות חזונם של הרב עמיטל והרב ליכטנשטיין, זיכרונם לברכה, נבנתה אלון שבות כקהילה שבה הישיבה והיישוב שלובים יחד. כל התורה מהדהד בין בתי היישוב ההולך ונבנה. כולנו יחד שותפים למעשה הגדול הנרקם בלב ההר, וכאן, בין שבילי אלון שבות, מתחולל חלק בלתי נפרד מן הפלא ההיסטורי של תקומת מדינת ישראל. כאן לא נבנו רק בתים, נבנתה קהילה. אלון שבות, היישוב הקהילתי הראשון בישראל. שוב הביטו, מה גדול היום הזה, אש שוקדת בחזה, והמחרשה שוב פולחת בשדה. אש שוקדת בחזה, והמחרשה שוב פולחת בשדה. את מקוש טוריה וקישון התלכדו בסערה, ונדליק שוב את האדמה בשלהבת ירוקה. ונדליק שוב את האדמה בשלהבת ירוקה. את מקוש טוריה וקישון התלכדו בסערה, הלבן עוטף את ההר, אך הלב חם, וגם בסופות השלג הקשות ביותר, הקהילה שלנו עומדת יחד, איתנה. ובשנת תשמ"ז, התרגשות עצומה מילאה את היישוב. קהילת אלון שבות אימצה אל ליבה את אסיר הציון יולי אדלשטיין, והנה הוא כאן חופשי בארצו, ניצחון הרוח על מסך הברזל. יולי, ברוך הבא הביתה. לאורך השנים היישוב מתפתח, מקרוון זמני בראשית הדרך לבית של קבע וליישוב הולך ומתרחב. שכונות חדשות צומחות. גבעת החיש, המנציחה את גבורת לוחמי תש"ח, שכונת המשתלות, משתלבת בנוף בין עצי התאנה והאלה, שכונת הקרווילות, המחדשת את הרוח הצעירה ביישוב, שכונת שיר ציון, המרחיבה את גבולות היישוב, בסמוך למעיין שנבנה באהבה בידי בני הנוער לזכרו הטוב של יונתן אלעזרי. ועתה אנו מתברכים בשכונת מצפה היובל החדשה. אלון שבות של היום מחברת דורות, תושבים ותיקים שבנו את ההר מראשיתו לצד משפחות צעירות הממשיכות יחד איתנו את מלאכת הבניין. פסיפס אנושי חי של תורה ועבודה, חינוך ועשייה, מארג של כישרונות, של מקצועות ושל אנשים, השותפים כולם ליצירה הגדולה של בניין הבית המשותף. גם בתוך ימי התקומה, אנו מוסיפים לסיפור הלאומי פרקים של עוז ושל עוצמה. ומתוך הבתים שלנו יצאו אבות ובנים, דור גיבורים המוסר נפשו על הבית ועל חירות ישראל. וכך, בין האבנים והעצים, בין עבר לעתיד, ממשיכה אלון שבות לכתוב את הפרק הבא בדברי ימי האומה. כל דודי דופק
הגיע כבר הזמן, הנה הנה זה בא. כך גאולתן של ישראל, בתחילה כמעה כמעה, כל שהיא הולכת היא הולכת והבאה. כך גאולתן של ישראל, בתחילה כמעה כמעה, כל שהיא הולכת היא הולכת. ראו ואורי שזורח, ראו ואורי שזורח. והאלון שלנו גם היום עומד גאה בלב קהילה שוקקת חיים, מוקף בבנים ובבנות ששבו הביתה, הממשיכים את דרך האבות, מחברים אות לאות ומחזקים יחד את המדינה שלנו לנצח נצחים. והסיפור עודנו נכתב.